אנחנו בעיצומו של גלו-אפ, אז בואו איתי למקלחת. לא בקטע כזה. אני מתחילה בדריי בראש כדי להוריד את כל התאי העור המתים. שמפו פילינג, להוריד את כל השמנים שיש לי בשיער. דאבל קלנזינג, שמפו מאצ'ה. אנחנו עושות היום everything shower, מה חשבתם? אני שמה מסכה לשיער ואוספת אותו. בזמן שהוא יושב עם המסכה, אני ממשיכה לעשות את שאר הדברים. שוטפת את הגוף עם ג'ל רחצה, לקחת בדי סקרב ולופה. אני מתה על אלה של אלין, הם עושים לי את האור הכי נעים בעולם. לא! ואז פשוט סקרב. אני מתגלחת. תכלס היה עדיף שאני אעשה את זה עם פילינג בלי שמן. סליחה, התרגשתי. יצאתי מהמקלחת, אני מנקה את האוזניים. וואו, איזה כיף זה. ואני עושה את הסקינקר שלי פשוט הכי מושקע שיש. אתם יודעים מה הופך את הסקינקר לבאמת יותר מושקע? שירים. האם אייפאצ'ס עושים משהו באמת לפנים? לא. אבל it's for the vibe. מוזיקת מעליות. איפה הם הלכו לי? וואו, אני כבר מרגישה כאילו אני יודעת מה אני עושה עם החיים שלי. דיילי ביבר, I'm coming for you. די למשחקים, הגיע הזמן להוציא את הביגאנס. לייזר. אני עושה לייזר ביתי כבר בערך 3 שנים, ואני ממליצה לכולם בחום, זה שינה לי את החיים. מה שכן, זה ייקח רגע לעשות את כל הגוף, אז אני אדבר איתכם אחר כך. נשאר רק לסדר את הלק הזה. So, thank God I have a ציטון. Skin is glowing, hair is glowing, אפילו הציפורניים שלי glowing. אני יודעת שאתם לא רואים יותר מדי את ההבדל, אבל אני מרגישה שאני עברתי glow up, וזה כל מה שחשוב פה.